שלום לכם, היום נדבר על ההכנות של יושב ראש הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס, או איך שקוראים לו אבו מאזן, לאפשרות שהוא ייאלץ לרדת מכס השלטון ברשות הפלסטינית. לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו בבקשה להגיב על הסרטון ולסמן לייק בתום הצפייה בו, כדי שהאלגוריתם יפיץ את הסרטון הזה ברחבי הרשת. ובכן, יושב ראש הרשות מחמוד עבאס בין ה-89 נערך לאפשרות של ירידתו מהבמה הפוליטית הפלסטינית בגלל מותו האפשרי, בגלל הגיל, או כניסתו למצב של נבצרות רפואית שבה הוא לא יוכל להמשיך ולמלא את תפקידו. לכן הוא חוזר למהלך שנעשה בעבר לאחר מותו של יושב ראש הרשות הפלסטינית יאסר ערפאת בהתאם לחוק הפלסטיני, והוא למנות מחליף זמני לתפקיד יושב ראש הרשות הפלסטינית לתקופה של 60 ימים עד לעריכת בחירות כלליות בשטחי הרשות הפלסטינית כדי לבחור נשיא חדש, יושב ראש חדש לרשות הפלסטינית. ומחמוד עבאס מינה שבוע באמצעות צו נשיאותי את רוחי פתוח, יושב ראש המועצה הלאומית הפלסטינית, מה שנקרא המלאפ, לתפקיד יושב ראש הרשות הפלסטינית הזמני, למקרה שאבו מאזן, מחמוד עבאס, ייכנס למצב של נבצרות. רוחי פתוח מילא כבר את התפקיד הזמני הזה לחודשיים ימים, לאחר מותו של יאסר ערפאת בחודש נובמבר 2004, ובבחירות הכלליות שנערכו לאחר מכן, בשנת 2005, נבחר מחמוד עבאס לתפקיד יושב ראש הרשות הפלסטיני הקבוע, והפעם קבע מחמוד עבאס באמצעות צו נשיאותי שהוא פרסם כי רוחי פתוח ימלא את התפקיד הזמני למשך 3 חודשים, כלומר לא רק 60 יום, 3 חודשים עד לקיום הבחירות הכלליות לנשיאות. הגרסאות על הסיבות למהלך הזה של מחמוד עבאס חלוקות. ישנם גורמים בכירים ברשות הפלסטינית שטוענים כי מדובר בעצם במהלך אמריקני-סעודי לקראת הקמת רשות פלסטינית חדשה, מהלך שנכפה על מחמוד עבאס, מהלך הקמת רשות פלסטינית חדשה במסגרת עסקת הנורמליזציה שצפויה בין ישראל לסעודי אחרי כניסת הנשיא טראמפ לבית הלבן, ולקראת היום שאחרי המלחמה ברצועת עזה. ככה יש גורמים שרואים את זה ברשות הפלסטינית, אבל לעומתם יש גורמים אחרים ברשות הפלסטינית שטוענים כי מחמוד עבאס מרגיש שמצבו הבריאותי מתדרדר בהדרגה, והוא שואף לעשות העברה מסודרת של השלטון לאחד ממקורביו כדי להבטיח את שלום משפחתו ואת שלום האימפריה הכלכלית האדירה של שני בניו. אבל מקורביו של יושב ראש הרשות הפלסטינית מכחישים את הטענות האלה בדבר בריאותו, ואומרים שמצב בריאותו הוא טוב. גורם בכיר בפתח טוען שארצות הברית דרשה ממחמוד עבאס למנות לו סגן יושב ראש הרשות הפלסטינית שיעזור לו לנהל את הרשות הפלסטינית, וכי לקראת כניסת הנשיא טראמפ לבית הלבן החליט מחמוד עבאס לעשות מהלך מקדים, להעמיד את הנשיא טראמפ בפני עובדה, והוא מינה את מקורבו רוחי פתוח למחליפו הזמני עד לעריכת בחירות כדי שלא יכפו עליו מועמד אחר. גם זאת אפשרות. רוחי פתוח איננו המועמד של תנועת הפתח לתפקיד יושב ראש הרשות הפלסטינית בבחירות הכלליות לכשהם יתקיימו. הוא מועמד של פשרה לתפקיד הזמני, מועמד שמוסכם על כולם, אבל אף אחד לא רוצה שהוא יהיה יושב ראש הרשות הקבוע. ברגע שמחמוד עבאס ירד מכס השלטון, תנועת הפתח תקבע לקראת הבחירות מי יהיה המועמד שלה להיות היורש של מחמוד עבאס. הדבר יעשה באמצעות פריימריז בתוך התנועה, או בחירה של המועמד במוסדות הרשמיים של הפתח, כמו המועצה המהפכנית או הוועדה המרכזית של התנועה. זה עדיין לא הוחלט. יש כמה מועמדים בתנועת הפתח שרואים את עצמם כראויים לתפקיד, בראשם חוסיין א-שייח שמשמש כמזכ"ל הוועד הפועל של אש"ף, מחמוד אל-עלול, סגן יושב ראש תנועת פתח, וכמובן ג'יבריל רג'וב, המזכיר של תנועת הפתח. אלה שלושת המועמדים הבולטים, וגם מרואן ברגותי, חבר הוועדה המרכזית של הפתח,
שמרצה עונש של חמישה מאסרי עולם בכלא הישראלי, גם הוא רואה את עצמו כמועמד לתפקיד הזה, והוא מתכוון להתמודד בבחירות בשטחים ברגע שהם יהיו מתוך הכלא הישראלי, אלא אם הוא כמובן השתחרר בעסקת חילופי שבועים. בתנועת הפתח טוענים כי חוסיין השייח הוא הדמות המקובלת על ישראל, על ארצות הברית, מצרים, ירדן ומדינות המפרץ, להיות היורש העתידי של מחמוד עבאס, ולכן תנועת הפתח תהיה חייבת לקבל את התכתיב הזה ולמנות אותו או לבחור אותו כמועמד של התנועה בבחירות, אחרת הרשות הפלסטינית לא תקבל את הסיוע הכלכלי הדרוש לה להמשיך ולהתקיים בשטח, וגם לא את הגיבוי הביטחוני מצד ישראל לשמור על השלטון שלה ביהודה ושומרון. על פי גורמים בתנועת פתח, מחמוד עבאס סנוע מאוד על החוב הפלסטיני, הוא נחשב למושחת שרק מעוניין בשררה ובכסף, וכמי שלא הביא בתקופה הזאת שהוא כיהן מאז 2005 ועד היום לא הביא לשום הישג מדיני לפלסטינים, ובאותה נשימה הרחוב גם איננו מעוניין בחוסיין השייח שנחשב גם כן למושחת ובעל רקע מוסרי בעייתי בכל מה שקשור לענייני נשים. לעומת זאת, מרואן ברגותי מוביל בסקרי דעת הקהל הפלסטינים כמועמד המועדף על הרחוב הפלסטיני להיות יושב ראש הרשות הפלסטינית הבא, אבל הערכה ברחוב הפלסטיני היא כי ישראל וארצות הברית לעולם לא יסכימו, במיוחד לאחר הטבח שהיה בשבעה באוקטובר בשבועי עוטף עזה, לא יסכימו שאדם שנחשב לרב מחבלים בעיני ישראל יעמוד בראש הרשות הפלסטינית. מרואן ברגותי היה אדריכל הטרור של האינטיפאדה השנייה, והוא מרצה בכלא הישראלי עונש של חמישה מאסרי עולם על רצח ישראלים, וזה מאוד בעייתי. ולכן קרב הירושה ברשות הפלסטינית אמור להיות קרב קשה, ואולי אפילו אלים. ברשות הפלסטינית חוששים שהאלימות תגלוש לרחוב ועלולה אפילו להפוך למלחמת אזרחים. תנועת חמאס שאיבדה את הכוח שלה ברצועת עזה עלולה לנסות ולהשתלט באמצעות הבחירות על הרשות הפלסטינית בשטחי יהודה ושומרון, וזה גם כן נקודה שחשוב לתת עליה את הדעת ומדאיגה מאוד את ישראל. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.